בתוך כל אחד ואחד מאיתנו בעולם יש תמיד רצון לחיות בשלום ולחיות בטוב, וכאן הלכה למעשה אנחנו עושים את זה. בתור ילד, בתור נער שגדל בבית עם הרבה שנאה ליהודים, לקח לי שנים לשחרר את הפחדים, את השנאה. אני באתי מחברה שיש בה הרבה מאוד פחד מערבים ומשפה ערבית, ובעיקר הרבה מאוד בורות. בארץ שיש בה הרבה קונפליקטים, הרבה בעיות, הבנו שהחינוך הוא פתרון. בוסטן הוא לא רק גן ילדים, הוא גם מרחב של קהילה, והוא גם מקום של אור גדול להרבה מאוד אנשים בעולם. באים לראות את מה שיצרנו פה, שפה חדשה. אדם לאדם, אדם לאדמה. הבוסטן זה גם בית וזה גם קהילה, וגם הדרך הכי נכונה לבנות את העולם החדש שלנו. فلان محكي على المستقبل بحكي مش بس على مستقبلنا احنا ككبار، المستقبل اللي اهم منا احنا مستقبل اولادنا. مستقبل اولادنا اللي هن كانوا حضانه وبعدين روضه، بعدين لوين؟ بروح على المدرسه. ف شو بكون احسن من تكون مدرسه تكميليه لنمط البستان؟ אנחנו צריכים לחזק את התשתית של הבוסטן בשביל להקים בית ספר. הילדים שלנו גדלים, הם יוצאים מכאן, הם מחפשים את החיבור האנושי הזה, את הכבוד, את האהבה, את המשפחתיות. אז אנחנו מזמינים אתכם לתמוך, לקחת חלק ולתרום לפרויקט המופלא הזה של בוסטן בני אברהם. לעזור לנו לחזק את היסודות של הבוסטן בשביל שנוכל להמשיך הלאה ולבנות את הבית ספר. אין דרך לאהבה. אהבה היא הדרך. אהבה היא הדרך.